אהלן, מה העניינים? תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים. תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו. ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, איתמר בן גביר! לא, לא מגולח, לא זה... וכמעט בגללך נכנסתי למלון קורונה. חלילה, למה? כן, מלונית, מלונית כנראה. מה, פה מלון קיסר? כן, אני בא לתוכנית ואני הולך כאן ועובר את המחסום. פתאום היה בחניה מחסום, לא הבנתי מה קורה. ואני ממשיך לעבור, לא מעט אנשים ששומעים את זה, לא בערוץ הזה, כן, לא שצופים בערוץ הזה. היו רוצים, היו מלכים. ואומרת לי המאבטחת שם, עצור, עצור. אני אומר לה, מה קרה? כי אני אומרת, זה מלונית, קורונה. אמרתי, סליחה, עשיתי את העיקוף, אבל הגעתי. יפה, ברוך הבא. גבירותיי ורבותיי, ללי דרעי, ערב אחרי ערב, כאן באולפן. תקשיב, אני מתנחלת מאלי, אז אני מתנחלת גם פה, ואני מתכוונת גם להתנחל גם מחר, וכל חול שיותיר לנו הזמן. ברוכה הבאה, ברוכה הבאה. גבירותיי ורבותיי, בני ציפר, האחד והיחיד, האיש שקצת יכניס לנו קולטורה לדיון. נכון, האמת שכן. רציתי לדבר, אבל אולי נשמור את זה לסוף, שב-24 בחודש, כלומר ביום שישי הבא, הקרוב, ארדואן יכריז על איה סופיה, שזה היה... אה, הוא לא יכריז כבר? לא, זה עכשיו, התפילה הראשונה תהיה ב-24. איזה יופי, איזה יופי. מה אתה אומר על זה? אני אומר שיש בזה פנים לכאן ולכאן, כי האמת שזו הייתה כנסייה, אבל אחר כך, בזמן שכבשו, הטורקים כבשו את איסטנבול, היא הפכה למסגד, והתברר שלמעשה הוואקף של אז, מבחינה חוקית, עדיין הוא של מסגד, ולא אני חושב שאנחנו צריכים לעשות את זה בהר הבית. יפה מאוד. וגבירותיי ורבותיי, בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, ביני אשכנזי! מה נשמע? וואלה, אני מבסוט. למה? קודם כל יש פה רוב לארץ דה מרקר ושני בנימינים בכלל, כל הכבוד. יפה. זה דבר ראשון. דבר שני, תקשיב, אני אתמול, בול, בשעה 9, יצאתי במשאל עם, שאלתי את ישראל הראשונה והשנייה, האם אני צריך לעשות צום טוויטר של 24 שעות? עשיתי צום, רק העליתי כל מיני ידיעות, לא קראתי לו כלום, ואני קורא לכולם, גם לך, לעקוב אחריי בטוויטר. אז נגמר הצום. יישר כוח. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, וזה בסדר מבחינתכם, אז בואו נתחיל. זה מיותר לציין שהדבר הזה הוא לא פחות מהכפשה שהיא נועדה כדי לנסות להציג אותי באור שלילי, משום שאני טוען טענות חשובות ואמיתיות למען בעלי האולמות כולם. אני לא מכחיש את זה שבן דודי הוא מחזיק באולמות שמחה, אבל אם מישהו רוצה להאשים אותי פה, ובמקרה הזה כפי שהבנתי מהשר ישראל כץ, שאני פועל למען בעלי האולמות שמחה משום שיש לבן דוד שלי אולם, הדבר הזה הוא לא פחות מבושה וחרפה. טוב, רבותיי, זה היה שם עם השר כץ, כץ אמר לו, זה הבן דוד שלך, הוא אמר, זה אשתך, כזה... וואו, מה קורה פה? אנחנו במלחמה, באיראן מתפוצצים מפעלים, בארץ עסקים קורסים, אנשים נכנסים לבתי חולים, בן גביר, כמעט נכנסתי במלונית קורונה, וכאילו, מה קורה פה? בן, תן לנו פרספקטיבה. תראו, אני לא מתרגש מהדבר הזה. אלה ויכוחים שקורים, כאילו, מריבות קטנות בתוך המשפחה. זה כמו בתוך משפחה. כל המדינה הזאת היא משפחה אחת גדולה. אז זאת המשפחה שבתוך המשפחה. אני לא ממש מתרגש מזה. לא, זה שאומרים שזהו, זה עכשיו סדקים במקום. אבל אתה אמור להביא לנו קצת טפן תרבותי. כאילו, רגע. קצת קולטורה, בכל זאת. לא, אבל אני נותן פרופורציה, לא קולטורה. אוקיי. כאילו שעכשיו האנשים האלה שיושבים ומתבקרים אחד לשני, יש להם לאן ללכת, חוץ מאשר להיות בליכוד. הרי אין עוד מפלגה אחת נורמלית במדינה הזאת שהיא לא הליכוד. אין דבר כזה. וכי שם יש אחדות די מפלגה. ביני, תציל אותנו, כן. אני אגיד ככה, אתם צריכים לשלוח פרחים לחבר הכנסת משה גפני. למה? אתם לא ראיתם את זה. תכף נדבר על גפני. לא ראיתם את זה בהקלטה. אתה רוצה באירוע הזה. באירוע הזה, כשהם התחילו ככה להתגושש ביניהם, פתאום גפני כזה לקח את הפטיש כמו שיש לך, ואמר 10 דקות הפסקה, ועצר איזה, הוא קלט בדיוק. וואלה. הוא קלט בדיוק מה קורה. שמעתי את זה פשוט אצל בן כספית הערב ב-5 את הקטע הזה, וזה הקטע הזה. אתם צריכים לשלוח לו פרחים כי הוא הציל לכם. ואני שמח שהפנים האמיתיות של הליכוד נחשפו. כל הכבוד. מה? זה הליכוד. מה זה הליכוד? אבל זה הפנים שיש ויכוחים בתוך. אוקיי. מה הציבור? יש ויכוחים. טוב שיש לי את בני כדי לחזק אותי. זה לא הפנים האמיתיות של הליכוד. יש פה כל מיני יצרים, מיליון אינטרסים, וליכוד עולמי, וכל מיני בחירות, וכל מיני אינטרסים וקבוצות לחץ. זה לא הפנים האמיתיות. עוד יומיים שני אלה יעשו. אבל זה לא רציני. זה לא יפה, זה נראה רע. בזמן מלחמה שנלחמים אחד בשני. נכון, זה נראה רע מאוד. ואני, לפי מה שהבנתי, ביבי קרא להם, קרא אותם לסדר. ועשר עליהם לדבר בתקשורת. כן, וטוב מאוד שהוא עשה את זה, כי די, חלאס. קרא להם לסדר. בני, קודם כל, אני אגיד לכם, משפחה כזאת.
הזאת, מה זה? זה לה פמיליה, זה הדבר הזה. זה, למה? מה הפמיליה? לא, זה, זה מוגזם וזה יותר מדי. ומצד שני, ביני יקירנו, יש גם את זה בשמאל, אנחנו רואים את הריבים. לא, הם עושים את זה בעניינות שם. זה נכון, אנחנו היינו בטוחים שהריב הגדול יהיה בכחול לבן לליכוד, ועכשיו מסתבר שזה בליכוד בתוך עצמו. לא, זה לא נכון, בכל הם עושים את זה עם האצבע ככה. כבר הספידו את האחדות של הליכוד המון פעמים, וזה הכל התברר כסוג של משהו שחולף. בדיוק. אני חושב, אני באמת עכשיו, אבל בשיא הרצינות, אני חושב שזה מעיד קצת על החולשה של המעמד של ישראל כץ. כי בכל זאת, כשאתה רואה שמיקי זוהר, נכון, הוא צבר הרבה כוח, אבל שהוא בא, אתה יודע, והם מתחילים להשתלח אחד בשני ברמות האישיות האלה, אתה יש לך בן דוד, אתה יש לך פה, אתה יש לך שם, זה מעיד על משהו. אתה לא ראינו, גם אצל כחלון של הליכוד היה הרבה, תדרכו עליו מלא, הם תדרכו, הם דיברו עם העיתונאים, הם לא, אתה יודע, זה לא היה מה שנקרא, הכל חשוף, הכל בפני הציבור. אני חושב שזה... אתם מרגישים שהעסק מתנהל בשליטה? לא. לא, לא, העסק לא מתנהל בשליטה, ואנחנו רואים את מה שקורה בקואליציה, ואנחנו רואים מה שקורה ברחובות ישראל. עכשיו אני לא, זה אל תחגוג, זה לא הקבוצת אנרכיסטים שיושבים שם בבלפור ומנהלים את המדינה והמשטרה מפחדת מהם. אבל הבעיה שהאזרח הפשוט מיואש, מתוסכל, יש בעיה, יש, אין חדוות חיים ברחוב. כמו שאומרים. רק שנייה, בואו רק נזכיר שאף אחד לא עושה להם את זה בכוונה לאזרחים. יש פה מחלה ויש מגייפי. כן, אבל אני חושב שזה כמו במלחמה, וכמו שהייתה, תראו, כשהייתה אינתיפאדה, ניסו ככה, ניסו ככה. ככה זה, אנחנו כמו במלחמה, שמנסים כל מיני דברים. עכשיו, צריך להיות טיפש כדי לא לשנות את דעתך. וברור ש... שפה משנים את הדעה, כי מתקנים כל הזמן. בני, מדיניות. מה קרה? רגע, כשהוא הופיע כל ערב, שבנימין נתניהו הופיע כל ערב, כולם צרחו, מה פתאום, הוא גונק זמן נסך. וכשעכשיו הוא לא מופיע, אז איפה המנהיגות? אתם אף פעם לא מרוצים. לא, ללינו באמת. נו, לא יעבור פה בלי שיתנו לילדים. לא יעבור פה. שיביאו את זה לוועדה אחרת. היה צריך רק להגיד שנותנים את הכסף לכולם, רק לא לחרדים, אני מתנצל בפני הציבור. ולא לערבים. אתה אל תגיד לי, תאמין לי, אני יודע. אני מתנצל בפני הציבור הערבי, שבגללנו אתם לא תקבלו לילד החמישי. והרביעי. לא תקבלו. טוב, מה קורה פה עם העסק הזה? קודם כל, גנץ שינה את הזה, אז בסדר, 500 מיליון עכשיו יופנה מהעשירים לנזקקים, אז זה לא יהיה בדיוק מה שרצו, בסדר. היה איזשהו עיכוב, מקווה שעכשיו הכסף יעבור. מצד שני, גפני אומר, לא, כל ילד יקבל, לא רק לשלושה או ארבעה ילדים אמרו, שלושה, לא, כל ילד עכשיו יקבל. משהו עם החרדים, אתה הכי קרוב פה לחרדים. מה, הם רוצים לתקוע עכשיו את... קודם כל, צריך להחמיא, גפני הוא איש תיאטרלי, באמת, אתה רואה את ההופעה שלו, הרי יודע שהכל מצולם. מה התכלית? מה התכלית? הוא צודק. הוא צודק. למה? למה שיש לי שכנים שיש להם 14 ילדים, למה הם יקבלו כמו שמשפחת בן גביר מקבלת, אם לא, לא כל כך קצת, אבל ברוך השם 6 ילדים. למה? יש 14 ילדים, תחלק לפי הילדים, יותר קשה להם, מגיע להם. יש מקומות שיש 10 ילדים ו8 ילדים ו6, תן להם. מסכים, האמת שאני מסכים, ההיגיון אומר, תראו, הכל העניין הזה שמחליטים דברים בסדר, ואחר כך מתקנים, אבל באמת צריך לתקן גם בעניין הזה, כי גם לי זה נראה גם צורם שזה נפסק בשלושה ילדים ומעלה, מה זה? כלומר, למה? זאת הסיבה שצריך שנציג מוסף כלכלי של הארץ פה כדי להסביר למה כל הדבר הזה הוא רימון עשן. הרי שנתניהו הופיע, מה הוא אמר? אני מחלק כסף, כן, כדי להמריץ את הכלכלה. עכשיו, שאתה מחלק כסף באופן שווה גם לעשירים וגם לנזקקים, מה העשירים עושים? העשירים קונים מניות, משקיעים את זה, חוסכים. ומה עושים הנזקקים? משלמים חובות, מיסים ושכר דירה. מה שזה אומר שהכסף לא הולך כדי להניע את הכלכלה. עכשיו, כל הוויכוח הזה על כן ילדים, לא ילדים, עזוב, ליבי לא גס באנשים, ואני באמת חושב שמשפחות מרובות ילדים צריך לעזור להם, אבל זה לא הדיון. הדיון כאן הוא איך להמריץ את הכלכלה. לא, הדיון הוא כאן זה שכן נותנים משהו, אז יש ביקור. שנייה, לא ביחד. ללי, בבקשה. לא, אני כבר אמרתי אתמול ואני אומרת את זה היום. התוכנית הזאת היא טובה. האנשים שיכולים לתרום את הכסף הזה יתרמו וכבר תרמו אפילו. בסדר? האנשים האחרים יצריכו את הכסף הזה. מה שראש הממשלה רצה זה להזרים כסף למשק. הוא כסף, קודם כל כסף, תתחילו להוציא כסף. לא, אז מי שחייב את זה מקבל. מי שלא צריך את זה יוציא. מי שישלם את זה על חובות. מקבל את זה מה שהוא אומר. מי שיש לו כסף ויקבל עוד 1,000-2,000 שקלים יחסוך את זה. ומי שצריך את זה יוציא, ולכן צריך לתת יותר לנזקקים ויותר לעניים ויותר לבעלי משפחות. אבל זה לא הדיון. אבל זה לא הדיון.
תראו, זה מזכיר לי את אבא שלי שהיה אומר ביקורת מאוד קל לעשות. כאילו נותנים לך משהו. כל היום נותנים ביקורת. תיקח, תגיד תודה, וגמרנו. נותנים, הרי אפשר היה לא לתת את הכסף. לא, לא, אבל לא. עכשיו נותנים אותו. נותנים אותו. תגידו תודה ושלום על ישראל. מה הבעיה עם זה? אפשר לי להודיע לכם, אבל אני מכירה קצת את הבירוקרטיה הישראלית, היה לוקח שנתיים. עם כל המבחני הכנסה, כן, מבחני הכנסה, תראה, אני קצת עוסקת בזה בעבודה שלי, אני עוסקת בוודאי שכן, בוודאי שכן. למה? ככה זה, כי כמה אני עושה, סליחה, גם את החצי מיליארד, סליחה, גם את החצי מיליארד, סליחה, גם את החצי מיליארד, שעכשיו כשכחול לבן עשו את הריקוד שלהם על החצי מיליארד הזה, שלהעביר אותו מהעשירים, עדיין אף אחד לא יודע איך ייקחו אותו, איך יפקחו את זה, איך יעשו את זה. אבל אמרו, בסדר, אבל לפחות יזרימו את הכסף קודם כל. אפשר לקבוע קריטריונים מאוד מאוד פשוטים, וכאשר יש משפחה, לדוגמה, תן את זה לפי ילדים. כולם פה מסכימים על החוק של הילדים. אבל זה לא הדיון. אבל הכל לא הדיון. אז אני עונה לך. זה הדיון. הדיון הוא שקיבלת כסף, תגיד תודה ושלום על ישראל. מה אתם רוצים? בני, זה כסף שאתה מקבל בחינם ואתה תשלם עליו ביוקר. הדודורות הבאים ישלמו פה מיסים. למה? אם אני עכשיו מקבל... כרגע צריך את הכסף. בשביל זה עשינו כסף. בשביל הרגע הזה עשינו כסף. לא, אבל המטרה... עכשיו שחלקו לאנשים. וגם עכשיו זה מאוחר מדי. אבל המטרה... גם עכשיו זה מאוחר מדי. המטרה היא שאנשים יצרכו. זאת אומרת שהמשק יעבוד. זה לא מה שיקרה עם הכסף הזה. אתם מפספסים את הנקודה. איך אתה יודע? איך אתה יכול לדעת? כי מה שיקרה... א', יש לנו מודלים כלכליים שכבר נוסו בעבר בתקופות כאלה. רגע, בן פרטסט. איך אתה יכול כבר היום להחליט מה יהיה בעוד שנה? אתה צריך היום קודם כל בשנה הקרובה להעביר תקציבים. גם תקציבים לכלכלה שאנשים יוכלו להרים את הראש, גם להציל ולתת פיצויים, וגם תקציבים לניו דיל הישראלי. אין מנוס מזה. רגע, אז מה את אומרת, שאם הם לא מאשרים את התקציב חד שנתי, אם כחול לבן לא תומכים בחד שנתי, זהו, הולכים לבחירות? אם אין תקציב, אם אין תקציב, הולכים לבחירות. סיסו ושמחו, בשמחת תורה. בקיצור, יש חמישה שבועות. אם אין תקציב, הולכים לבחירות. הבנתם, נכון? הבנו, כולנו הבנו. עכשיו כולם פה נלחמים, נתניהו רוצה תקציב חד שנתי, כי הוא צריך את האופציה שאם בגץ מנטרל אותו, הוא הולך לבחירות, וגנץ רוצה תקציב דו שנתי כדי להבטיח בדיוק הפוך, ושניהם נאחזים אחד בשני, ורבותיי, יש מצב שבלי שום החלטה ובלי שהם עושים שום דבר, אנחנו פשוט בעוד חודש ושבוע הולכים לבחירות. תראו, ממרום גילי, אני יודע, מאז שאני עובד בעיתון הארץ, שאומנם אני לא בתחומים שלך, אבל אני יודע שתמיד עד רגע לפני שיש תקציב, אז הכל קטסטרופה, והנה לא יהיה תקציב, והממשלה תיפול. זה קורה פה. זה בכלל לא ויכוח על התקציב. אבל זה בכלל לא ויכוח על התקציב. לא, בסדר, אבל כל הדרמות... זה ויכוח על איזה תקציב זה. בסדר, הדרמות האלה הן חלק מהריטואל הפוליטי. אני לא, ממש לא דואג, ואגב, זה ממש לא מרגש אותי גם כל העניין. לא מתרגש. אוקיי, אני רושם לפניי ציפר, עוד פעם לא התרגש. לא, אני לא מתרגש. בבקשה. דבר איתי על ספרות. אני גם לא מתרגשת, למרות שאני ספרדיה ואני אמורה להיות ממש ממש חגשנית. היסטרית. היסטרית לגמרי. עין ערך האייטמים הבאים, אבל אני אומרת שככה, ביבי רואה את הסקרים, הוא לא רוצה בחירות. הוא לא יקדם בחירות, הם ימצאו פתרון, צריך להרגיע את הרוחות, הכל בסדר. מה, לא להתרגש? אגב, גם את לא מתרגשת? לא, לא מתרגשת, ואני אומר, אני לא מסכימה איתך, כי זה לא רק בגלל הסיפור של המשפט. כל המומחים, כל הכלכלנים אומרים שצריך תקציב חד שנתי, כי אין לדעת מה קורה עם הקורונה. כל המומחים אמרו לא לחלק את הקצב בצורה לא דיפרנציאלית. אז בנושא הזה אני מסכימה איתם. הבחירות יהיו כאן או לא יהיו כאן לא בגלל התקציב, אלא בגלל הסקרים. אמרה לה לי דבר נכון, ובסופו של דבר לא אדון גנץ ולא נתניהו, יש להם אינטרס להגיע לבחירות. ולכן אני מאמר, אני לא יודע, אני מעריך, שלא יהיו בחירות. למה? כי זה פשוט לא מתאים, לא לגנץ ולא לנתניהו. הם ימשיכו, וזה בכל בסדר. טוב, אני, סליחו לי, אני חרד מהציניות הזאת. אני בדרך כלל, אתם יודעים, הפוליטיקה היא לא מפתיעה אותי, הכל כבר ראינו, אבל באמת, אתם כל הזמן מדברים, מגייפה, צריך להתאחד, ואתם מדברים איתי על בחירות, זה הזמן לצאת לבחירות, תגידו לי, באמת, אני שואל, מי אמר? מי, נתניהו שעושה כל טריק אפשרי, כל טריק אפשרי שלא נכתב בספר, נתניהו עושה על מנת לצאת לבחירות. ואתם מדברים איתי, יהיה תקציב, לא יהיה תקציב. מה מירי רגב אמרה? מה הפוך? מה היא אמרה? מה מירי רגב אמרה? אתה מכיר את המשחק הפוליטי, ביבי? מה, אתה נאיבי? אתה לא מכיר את המשחק הפוליטי? לא הכל דיבורים פה, כי זה ברור לחלוטין שנתניהו, לפני
שבועות עוד חודש. לא, לא, אבל לפני שלוש שבועות שנתניהו עוד חשב, כן, שנתניהו עוד חשב שהוא שיטח את העקומה וניצח את המגייפה, הוא רצה לצאת לבחירות, אינון. אתה יודע שאני צודק בנקודה הזאת. כן, אבל עכשיו הוא צולל. יופי, אבל אין גרעון? לא היה גרעון? לא היה מצב כלכלי קשה? הפיתוי, כשגנץ הוא על חד ספרתי בסקרים, הוא גדול. הוא גדול. על חשבוני ועל חשבונך. לא, בסדר, אני רק אומר לך, מבחינה פוליטית, גם האפשרות שמנהיג עם אהדה בציבור חד ספרתית, זה גם כן איזה סוג של לקונה. אני רוצה לספר לכם אנקדוטה קטנה. בסבב א', אחרי שבהתחלה, נכון, היה איזה תווך כזה שחשבנו שנתניהו עומד להרכיב ממשלה, אני הלכתי לדסק, כולנו היינו אבלים וחפרי ראש, אבל היה אחד, קוראים לו בני צייפר, שלחץ את ידי, היה שמח, היה לך שם חליפה ורודה ססגונית, אני לא אשכח את היום הזה. אז רק תדע לך שאם זה יקרה עוד פעם, אולי שווה ללכת לבחירות. אני, לא, אני רק אומרת ש... יאללה, תחתכו חבר'ה, בואו נמשיך. הכל בסדר. בסדר, בואו נמשיך. טוב, בגימנציה עשו אתמול נשף סיום של הלימודים, בלי מסכות, בלי הכללים, כל מה שהם מבקשים. למה זה קרה דווקא בגימנציה לדעתכם? כי הם לא חרדים, ואם הם לא חרדים, אז זה בסדר, זה אפשרי, הכל מותר. אין משטרה, אין שלטון חוק, הכל מערב פרוע. על הכי צחיק אותי איזו תגובה שם של אחד הגולשים, שהוא כתב, הכל בגלל נתניהו. תראו, מכיוון שאני קורא את העיתונות הצרפתית, הדברים האלה, אני כל הזמן קורא, כל הזמן זה קורה בכל מיני מקומות בצרפת, וגם שם הם אומרים, זה בגלל זה ובגלל זה. אבל זה סתם בגלל, תראו, מה שאני חושב זה שאנחנו פשוט, יש מישהי שכתבה מאמר פעם, שנקרא אנו הלבנטינים. אנחנו לבנטיני. מה זה לבנטיני? לבנטיני זה אדם שהחוק הוא כזה, הוא גמיש מאוד בעיניו. זאת אומרת, אנחנו לא גרמנים, וטוב שכך, אנחנו לא גרמנים, שאומרים שם לעטות מסכות ולא להתכנס, אז לא מתכנסים. אבל השאלה בין אם זה החלדים. באזור הים תיכוני, גם בצרפת אגב, תראו, הים בניס הייתה איזו הופעה של איזה זה, צילמו איך שהופעה של רוק או משהו כזה, איך שאנשים בלי מסכות בכלל וכלום, והיה שם סקנדל גדול. מה לעשות? אנחנו ים תיכונים או לבנטינים, תקראו לזה, ככה זה. אין לי מה להגיד, זה לא בסדר, זה בושה וחרפה. א', איפה הנהלה? איפה הבית ספר? הבית ספר הם ארגנו. הבית ספר אמר שמגיע לתלמידים, אחרי מה שקרה להם, הקורונה, הרי צריך להזכיר למי שלא זוכר, שדווקא הגימנסיה הייתה שם התפרצות גדולה. התפרצות רצינית. בירושלים. אז המנהל אמר שמגיע לתלמידים לחגוג, זה היה בלי ההורים, והיו בקפסולות וכל מיני דברים כאלה. טוב, לא, זה ברור, זה לא לעניין, וגם התגובה של המנהל נראית לי קצת מוזרה לחלוטין. ואני מסכים בקטע הזה שאסור שיהיה פה איפה ואיפה בנושא הזה. אם צריך, אז כן, שיחפו, שהמשטרה... מה עם ההפגנות? ביני, כן, ביני מאוד רוצה שיעצרו את המפגינים. מותר לעשות הפגנות כשזה חגיגות קורונה? כשהאנשים בלי מסכות? הוא אמר לך שכן, הוא אמר לך שהוא לא רוצה את מנים לפה, כי זה לא זה. לא, אמרת על בלי איפה ואיפה. לא, אמרתי בלי איפה. לא, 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 מה אתה אומר לגבי ההפגנות? לגבי ההפגנות, ממה שאני ראיתי, מהנתונים שפורסמו, אני ראיתי שבמקומות פתוחים אין כמעט הדבקה, אבל עכשיו באופן... אבל ראית את התמונות. ראיתי את התמונות, נכון, ואני חושב שזה גם חסר אחריות. כן? יופי. וואלה? צריך להגביל את ההפגנות? לא צריך להגביל הפגנות, אבל צריך, עוד פעם, שנייה, בוא אני אדייק את הדברים שלי. תדייק, בבקשה. צריך לאפשר, לא, צריך לאפשר להפגין לכולם, גם לימין, גם לחברים שלך מהגבעות, וגם לפלסטינים, וגם לכולם. לכולם, די, די להתבחן. לכולם צריך לתת להפגין, אבל אני חושב שהמשטרה צריכה להגיד, אוקיי, מרווחים, כמו שהיה בהתחלה שהפגינו בהבימה, וכל זה מרווחים. קיצור, לא לרקוד הורה לצלילי מוקי. לא, לא מוקי, מוקי מוקה. תראו, זה הכל מוקה. אז לא מוקי. יש פער, יש פער בין התיאוריה ובין הפרקטיקה, וזה החן של מדינת ישראל, זה החן שלנו. אתה נהנה מכל העסק. אני לא נהנה, אני אומר, אבל שאתם סתם רצים אחרי אנשים שהפרו את הקורונה. לא, אבל אתה ראית את החגיגות מסיבות הדבקה של ההפגנות? לא, זה בטוח, זה אני נגד זה, אבל מצד שני אני בעד... אבל מה צריך לעשות? די, לא, דו, די, תהיו אמיתיים, אתם נגד הפגנות. אני לא נגד הפגנות. בני, בני, תהיו אמיתיים. סליחה, שנייה. אתם נגד זה בגלל החוק. סליחה, עובדה שלפי החוק. על פי חוק זה מותר, אז מה אפשר לעשות? רבותיי, רבותיי, פה כל אחד מקפיד על 2 מטר ומסכות, וכולם ברחוב הולכים עם מסכות, לפחות אני רואה בתל אביב ובירושלים, כולם מאוד מאוד מקפידים. ופתאום כשיש הפגנות, אז יאללה,
והלאה, בוא כל אחד עושה מה שהוא רוצה. זה מה שמראה שכל הדברים האלה שאנחנו באמת לא... לבנטיני. הנה, אני לפני שבוע כאן הגנתי על זכותם של אלה שמפגינים, שלא יקחו להם את האוהלים, אינון זוכר את זה, ואמרתי, זה בושה וחרפה שבאו והחרימו וכו'. אבל עזבו, אתם קוראים לזה לילד לא בשמו. איזה הפגנות, זה התפרעויות. אנחנו רואים שם זריקות חפצים וזריקות גז. אני רוצה להגיד לך שאם זה... מי צייץ? צייץ, או טלי חירותי סופר, היא כתבת בדה-מרקר, לא? ודאי. אוקיי. וואי, וואי. יפה. לכל השואלים, ועד כמה שזה יישמע מופרך ולא הגיוני, חבר הכנסת שלמה קרעי, שכותב ושומר בסוגריים שם ביבי, מסתכר פחות משכר מינימום, הוא דוקטור אמיתי, קיבל אותו ב-2014 מבן גוריון, תחום הנדסה. גברת ללי דרעי, בבקשה. גברת ללי דרעי, רותחת. אני אגיד לך, אני עוד פעם, כמו אתמול אני אומרת, אני באה מצרפת ששם להיות ספרדי זה כוח על. אני... מה זאת אומרת? כוח על, זה אומר שאתה מסתובב בשנזליזה ואתה רואה את השלטים של הרופאים והעורכי דין והבעלי החברות והאנשי בידור וכל האנשים האלה זה אנשים מצפון אפריקה, יהודים צפון אפריקאים שהגיעו לטופ. אתה מסתכל על רשימת... שלא תדבר על הפילוסופים... בדיוק, כמובן, לא, פרסי נובל. שאת ירידה וכו'. כמובן. אתה מסתכל על המיליונרים והמיליארדרים בצרפת, הם פרומיל היהודים בצרפת והם מגיעים לכל הטופ שבטופ. ואין ללא שום רגשי נחיתות. שם בחיים לא היו נותנים, סליחה, לא, אין לי מילים להגיד כמה אני כועסת על האישה הזאת שעיתונאית כנראה, ואני בדקתי, היא באמת עיתונאית, למרות, כאילו, זה נרשמה מופרך ולא הגיוני, אבל היא באמת עיתונאית, בסדר? והיא אומרת את הדברים האלה. אני הייתי לוקחת את כל האנשים האלה, עושה להם סיבוב בצרפת שיכירו קצת מה זה להיות יהודי, לבנטיני, צפון אפריקאי, מזרחי, ולהצליח. כשנותנים לך את האפשרות להצליח. נו, כן, ביני, תזרוק את הזה ותהיה, כן, די להתבכיינות. אנחנו מכירים את זה. מה בולשיט? למה בולשיט? למה בולשיט? מה זה השירות האלה? קודם כל, בוא. הוא הבן אדם עם הכי הרבה תארים במשכן הכנסת. שלמה קרעי הוא גם רואה חשבון, גם דוקטור בהנדסה. איך היא מעיזה בכלל? מטומטמת. כן, מטומטמת. עד כאן. לא, למה את התגשרת? מה זאת אומרת? אני מוכן לענות, אבל אם תיתנו לי. אני, קודם כל, טלי חירותי סופר, אני מיודדת ברמה האישית, אז אני לא רוצה להגיב יותר מדי על העניין הזה, היא עובדת בדה-מרקר, כמו שאתם יודעים, אבל אני רוצה להגיד את הדבר הבא. קודם כל, טלי חירותי סופר, אחד הדברים שהיא עושה, קודם כל, זה שהיא בודקת הרבה פעמים אנשים שמציגים את עצמם כדוקטורים כאלה, והיא חושפת שהם מתחזים ושרלטנים. זה הקטע שהיא עושה. סבבה? זה דבר ראשון. הדבר השני זה סרקזם. בואו נירגע קצת. ודבר שלישי, טלי חירותי סופר, באה מעיירת פיתוח, היא ספרדית בעצמה. סיפור קטן בשבילכם, ללי. אז כל הפוליטיקת הזויות הזאת, בום, זה לא משנה. זה לא משנה. היא ספרדיה, היא הגיעה מעיירת פיתוח. היא הגיעה מעיירת פיתוח. עכשיו, אם אני לא טועה מאופקים, טלי, כי כל מה שאתה אמרת רגע, זה להיות ספרדי, להיות ספרדי, להיות ספרדי. זה לא משנה, למה? כי המרוקאי כדי להצליח, כדי להיכנס לאליטה. את יודע אני צריך להביא שבן חיים מרוקאי זבל? מרוקאי. חס וחלילה. ברור. אני חס וחלילה על הדבר הזה. עכשיו, אני חושב שעם כל הכבוד, היא לא צחקה עליו בגלל שהוא מזרחי. היא צחקה עליו, היא צחקה עליו, היא עשתה סרקה הזה. ועכשיו, לא, רגע, די, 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 זה בגלל שהוא, די, לא, תן לי לסיים. לא, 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 הוא מדבר לכם. הלקח צריך להיות. לא, לא, בני, תן לי. אז תסיים. תן לי לסיים. סליחה, עם כל הכבוד, אני חושב שאתם כולכם צבועים, כי הבן אדם במשכן עם הכי הרבה תארים זה רב-אלוף בני גנץ, והדברים שאתם אמרתם עליו הם הרבה יותר גרועים, פלוס זה שירדו עליו על אשתו ועל הדברים האלה. כן. אני חושב שהלקח צריך להיות שאסור להשתמש ברשתות החברתיות בסרקזם, כי אנשים לוקחים את זה ברצינות. אתה חושב תפסיק... שזה סרקזם? ברור, לא. כן, ברור. זה, ברור זה כל לא. האירוניות האלה. העניין הוא שמי משתמש באירוניה? משתמשים בהם אנשים תמיד שהם האליטים. תגיד על שלמה קרעי שיש לו תואר שהוא באמת כי... קיבל תואר. בסדר, באמת. כי זה מיועד לחבורה הזאת, הרי כשיודעים שהיא כזאת אחת שבודקת אם לאנשים יש תארים. איתמר. לא, לא. זה הפוך על הפוך על הפוך, וזה סתם בדיחה לא טובה. אלא לגופה של תופעה. וביני, בוא לא נתכחש לזה שבמחוזות שאתה נמצא ועובד בהם, זאת אומרת... בקריאת משה בירושלים? אני רוצה להקריא לכם... ורגע שנייה, והארץ. יש תופעה של גזענות. גם הוא מארץ. הגזענות, הגזענות הזאת היא גזענות שהיא בעייתית ביותר, משום שאתם עושים את היסוד של המדינה הדמוקרטית ואת החיבור ואת המרקם האנושי בחברה הישראלית. אני רוצה להקריא, אני היום קיבלתי בפייסבוק הודעה, אני רוצה להקריא לכם הודעה, מישהו שלח לי, לא משנה מה שמו, דווקא שאלתי אותו אם הוא רוצה להתראיין, הוא עוד לא ענה לי, הוא כותב, הוא נכנס ככה, בוא נעשה משחק, אני אזרוק סיטואציות ואתה תגיד לי מי כנראה עשה. בחדשות מדווחים ששתי משפחות הלכו מכות במלון באילת, ניחוש, שמאלנים או ימנים. מדווח שמי
חמישי כי לילד הילד במטוס ומשפחתה השתוללה, שמאלנית או ימנית. אדם נהג בשכרות, פגע וברח שמאל או ימין. קבוצה של תלמידים זכו בתחרות מתמטיקה, שמאלנים או ימנים. שנמשיך, אם המדינה הייתה רק של ימנים, היא הייתה נראית כמו איראן, ואם של שמאל ומרכז, היא הייתה מערבית. דרך אגב, טוב, זה כבר עניינים אישיים שהוא נכנס בי, אז זה פחות מעניין. אבל זה דווקא הכי מעניין. אבל זה מה שאנשים, אבל זה, אבל בסוף, זה מה שאנשים חושבים, אתה מבין? אבל זה הסרקזם, ינון, די, נו מה? אז זהו, אז זהו, העניין הוא שלא צריך, צריך לכתוב פחות. אמרת שאתה נגד המשטור. צום בטוויטר, צריך שיהיה יותר צום בטוויטר, פחות שטויות. תענית לפחות, טוב, פרסומות ונחזור אחרי זה. חזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים, מ-9 עד 10, בואו נמשיך. טוב, הדגלים השחורים הגיעו היום לכנסת עם תצוגה והפגנה של צוללות, ועשו שם איזה תחפושות וכל מיני דברים כאלה, כאילו מוכרים את הצוללות למצרים. עכשיו תראו, זה דבר מדהים, למה? 25 שנה הם מלמדים אותנו שמה שהוביל לרצח רבין, זכרו לברכה, זה ההסתה והקריאות רבין בוגד. זה מה שלמדנו 25 שנה. מי שנולד לפני 25 שנה, זה המציאות שהוא מכיר. עכשיו, בלי בושה, בלי חשבון, בלי להשפיל את המבט שלהם לעיני ההיסטוריה, הם עכשיו מאשימים את נתניהו בבגידה במולדת שמכר את ביטחון ישראל תמורת בצע כסף. תגיד לי אתה. אז ההיסטוריה סלקטיבית? בוא אני אגיד לך מה ההבדל. ההבדל הוא שאת המחאות שלהם כל כך מצחיקות וכל כך לא אפקטיביות, שזה לא יעזור להם, הם רק מפילים את עצמם פעם אחר פעם. גם ההפגנות הכי הכי אלימות, ועם כל האלה שם שמשתוללים, האנרכיסטים, שמאנרכיסטים, זה רק מפיל אותם עצמם ומעורר אהדה עצומה כלפי ביבי. זה הכל. זה אומר, זה מגוחך. זה מגוחך, חוץ מזה שפתאום אתה שואל את עצמך. אבל הרבה אנשים אומרים, הגימיקים האלה, כל הגימיקים שממציאים יום אחרי יום, כל פעם גימיק אחר וסיסמה אחרת. כן. קודם כל, בטח יש איזה משרד פרסום שעושה, כלומר שהכל הוא כמו איזה קרנבל מאורגן. ברק שום מממן אותם. אוקיי, בני, אין שום בני, ספונטניות בני, בזה. בני, אל תקל בזה ראש, מילים יכולות להרוג. עכשיו אני רוצה להגיד, היית בערוך. מילים יכולות להרוג. בוא. עכשיו לא, אני, האמת היא שאני עושה, מותר להם להפגין עם צוללות, ומותר להם, אתה יודע מה עינון, אפילו מותר להגיד בוגד. הבעיה שלי זה שהם לפעמים עוברים גם את הקווים האלה. הם אלימים מאוד, בואו לא נזלזל בזה. הם תוקפניים מאוד. ומה שיותר חמור מהכל, זה שהמשטרה פשוט מפחדת מהם. לא אוכפים עליהם את החוק. בזמן שעצרו ילדות... ראית את האתיופי אתמול שדיבר עם השוטר מאחורה שבא אליו ואמר לו, אם זה היה הפגנה של האתיופים, הייתם קוראים אותנו. ראית את זה? הוא לא, לא ראיתי, אבל הוא צודק. אבל הוא צודק. ואם זה המתנחלים היו קוראים אותם, אם זה החרדים היו קוראים אותם, אבל בשמאלנים לא נוגעים. מותר להם. אבל טוב שכך, טוב שכך. ככה זה, הדברים האלה גובעים. בדיוק, זה בדיוק שיטה מצוינת שההפגנות האלה יגבעו. כמו שגבעו כל ההפגנות. כנראה שאנחנו חיים ביקום מקביל, כי אמיר אסקל, אני חושב שקצת נגעו בו. נכון? נראה לי שטיפ-טיפ נגעו בו. ומה עשיתם שעצרו אותו? הפכתם את המדינה על זה שעצרו בן אדם. עוצרים פה כל היום. אני רוצה לדייק אותך במשהו. עם כל הכבוד, מה שקרה עם רבין, כן, זה לא רק שקראו לו בוגד, זה שרבנים שהוציאו לו דין רודף. דין רודף. אני מזכיר לך שהמשמעות לא, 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 לא. דין רודף, איזה דין רודף, איזה דין רודף, איזה רב. איזה רב הוציא לו דין רודף? מי הוציא? מה השם של הרב? אני אחפש את הרב הזה, מי הוציא לו דין רודף? מי אמרתי? צעקו רבין בוגד, צעקו צעקות. שנייה, עכשיו אני רוצה להגיד משהו יותר משמעותי. הרי אין שבוע, אני פה כל שבוע מספר את זה, אין שבוע שמישהו בטוויטר או בפייסבוק לא קורא לי קאפו ולא קורא לי נאצי. עכשיו אני השבוע, אני השבוע חטפתי ג'נן, הרמתי טלפון לחבר שלי, דווקא עורך דין ימני, בסדר? הרמתי לו טלפון ואמרתי לו, תקשיב, אני רוצה לתבוע, די, נמאס לי. אתה יודע מה הוא אמר לי? אתה עיתונאי? אתה דמות ציבורית, אתה יכול לבוא את זה. טוב, לא כל הצלח לי איזה מטורלל בטוויטר. נתניהו יכול לבוא את זה, אבל כשחדשות 12, כן... זה תמונה של אלכס ליבק, אתם טועים פה בהכרות. סליחה, חדשות 12 עושים את הכתבה על התערוכה הזאת, שאין בן אדם שלא יצא לו בחייו לפחות איזה 200 פעם לעשות ככה כשהוא הראה על משהו. די כבר! קראו, תמשיכו להראות את התמונה, בבקשה. אגב, הראו את התמונה של פרס, עושה אותו דבר. אבל את נתניהו, אלכס ליבק, אבל את נתניהו, אלכס ליבק מעלה את התמונה הזאת,
כן, ברפרנס להיטלר, להיטלר, ובחדשות 12 עושים את זה כתבה. ומה שעשו אנגלה מרקל זה אומנות, בני, תעזור לי, תסביר להם. תודה. אבל הבעיה, שכששאלו את ליבק, זאת הארוחה שהוא בחר, את 20 הצלומים, הבן אדם עשה עשרות אלפי, תן לי לדבר, הבן אדם עשה עשרות אלפי צילומים בחיים שלו, הוא בחר את 20 הצילומים הכי משמעותיים בשבילו, וזה הצילום שהוא הכי משמעותי בשבילו, בחיית זום זום. תגידי, על מה אתה מדבר? אריה דרי פנה לראש השב"כ, ביקש ממנו לראות מה אפשר לעשות, שיש סכנה. הוא היה בממשלת רבין, נכון? עכשיו, אני דיברתי עם יעקב פרי היום ברדיו, ויעקב פרי אמר לי, לא להקל בזה ראש, זה מסוכן. האנשים האלה האנרכיסטים הם מסוכנים. רגע, עכשיו, בואו נעשה הפרדה. עכשיו, כדי להיות ישרים. אלכס ליבק הוא צלם, כאילו אומן, זאת אומנות. הוא בחסד, צלם בחסד. בחסד עליון אומרים, לא בחסד, זה כאילו שאתה, זה טעות להגיד בחסד. עכשיו, הוא עשה את הארוחה, זכותו, יש חופש אומנות, תראה, כל הדברים האלה רק מאדירים ומגדילים את מדינת ישראל, בכך שיש חופש אומנותי, אפשר לעשות מה שרוצים, נגד ראש הממשלה, ראש הממשלה לא פוחד מהדברים האלה. מה הבעיה? אנחנו מדינה דמוקרטית. כשבתור שר משפטים לשעבר, האם ראוי בעיניך שפרקליטת מיסוי וכלכלה ליאת בן ארי תמשיך בתפקידה לאחר שנחשף שבוצעו עבירות בנייה לכאורה? אם זה אכן הדבר שקרה, אני חושב שזה בושה וחרפה שמי שמטיפים כל היום לניקיון כפיים ותור מידות ושמירת החוק וממציאים תיקים שלא היו, הרי העבירות האלה שהם הגישו את כתב אישום נגד ראש הממשלה, חסרות תקדים בארץ ובעולם, פתאום מתגלים בכלכלתם, ובהחלט אני חושב שאין מקום שהיא תמשיך לשרת שם. טוב, את זה הוא אמר אתמול באולפן ערוץ 20, מאז יש כל מיני התפתחויות, בוא נראה נגיד את הציוץ של עורכת הדין כנרת בראשי, אם אפשר, בעקבות החשיפה על עבירות הבנייה בראש העין, של המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית, קיבלו גורמים בעירייה איומים על פתיחה בחקירה נגדם, מאיימים על חושפי שחיתויות בחקירה הפלילית, חשפו עבירות בהן שורה עורכת הדין בן ארי. פעם אחרי פעם אני שאלתי את כנרת בראשי, אמרתי לה, תביא ראיות לדברים שאת אומרת. רגע, מה אתם כך נלחם בעד ליאת? לא, כי נמאסתי מהפייק ניוז. כי הוא חושב שצריך לפצל דירות. לא. יש לו אג'נדה שצריך לפצל דירות, וליאת בן ארי פיצלה דירה. הוא חושב שצריך לתת למשפחות קטנות. בדיוק העניין, לא צריך להתלהב, לא לכאן ולא לכאן. תראו, אני חושב על קור רוח. לא, לשמור על קור רוח, וכאילו ברגע שאתה אומר, אתה מפיל את עצמך, אתה מפיל. אני בא לתת לך עצות בתור שמאלני. ברגע שאתה סופר מגן על ליאת בן ארי. מי זאת ליאת בן ארי שאתה צריך כל כך להגן עליה? היא עברה עבירת בנייה. תראה מה שר המשפטים, כן, שומר החומות, ביקורת היא לגיטימית, תודה, אבל ההתלהבות נגד משרתי ציבור חייבת להיפסק. בימים האחרונים ראינו מופעי השתלחות ברז נזרי, ליאת בן ארי ומנדלבליט, שיהיה ברור, מדובר בשליחי ציבור מצוינים שעושים עבודתם נאמנה. הגיע הזמן שפוליטיקאים יפסיקו לחפש השם תורן בכל פעם שלא נוח למישהו עם שלטון החוק. כן, אז ככה קוראים לזה, התלהמות והשתלחות כשזה מופנה כפיים. תקשיבו טוב. השתלחות והתלהמות, לא משנה, תקשיבו. אבל למה הוא שם אותם ביחד? ליאת בן ארי מסתבכת בכל תגובה שהיא שולחת. היא אמרה שהיא לא קשורה לזה, זה בעלה, היא הפכה להיות הפמיניסטית, היא יושבת, המיידלה שיושבת במטבח פתאום, שאין לה שום קשר לשום דבר שקורה עם, עם העסקים של בעלה. אחרי זה פתאום מסתבר שהיא חתומה על המשכנתה. רגע, שנייה. אחרי זה היא, לא, היא מבקשת שמשרד המשפטים יגיב בשמה? מה זה השטות הזאת? למה משרד המשפטים? זה עבירה שלה. מה הקשר? אני רוצה שאיבד מי ידבר. שברגע שזה רשום על שמה, זה רשום על שמה ויש לה בעיה. אבל יש כאן דבר הרבה יותר חמור מזה. וזה לא העניין של ליאת בן ארי, כן, ליאת בן ארי לא. יש כאן קבוצה. איך הוא אמר אמיר אוחנה הפעם, הפרקליטות שבתוך הפרקליטות, שהם חסינים, שהם מערב פרוע, שהם יכולים לעשות מה שרוצים, אין עליהם ביקורת. ואם מישהו יעז להגיד איזושהי מילה, אז ישר יגידו, זה השתלחות, פוגעים בהם, ישימו אולי מה השלב הבא, מחר מישהו מאחוריה עם אוזנייה יעמוד וישמור עליה. תפסיקו את זה. אתה בתור שמאלני צריך לבוא ולהגיד, לא יכול להיות מצב כזה שמישהו מהפרקליטות יפר חוק. נכון, זה כמה דיפסקים דסה, אנחנו, מה אתה גדול? זה כמה דיפסקים דסה, זה לא משנה. זה
זה לא משנה. אפשר לדבר? קודם כל, זה ברור שאם ליאת בן ארי עשתה עבירת בנייה, היא צריכה לשלם את הדין כמו כולם. העניין הוא שאני הייתי עורך דין במשרד הפנים, בסדר? התעסקתי טיפ-טיפ בעניין הזה בין הרשויות המקומיות, והרשות המקומית ענתה שזה עבירה שהיא לא אוכפת. עכשיו, אתה יכול לבוא ולהגיד לראש העין... לא אוכפת? אני עשיתי חלון בטעות. אנשים מחלקים דירות לא אוכפים את זה? זה חדש לי. יש רשויות מקומיות מסוימות שיש סוגים מסוימים של פרצלציה. בואו לא נהרוג את כל הצופים שלנו, שהם אומרים, זה זוטי דברים. לא, אנשים שומעים אותך, הם בהלם. אנשים לא, הם מתחילים עכשיו לפצל. כן, אנשים תוך כדי שאתה מדבר, אנשים פצלים דירות. רגע, רגע, אשתי רואה אותנו כאן עכשיו, תפצלי את הבית. זה לא הפיצול, אל תהיה אתם מגוגית אמר. זה לא הפיצול שאתה מדבר עליו. יש סוגים שונים של פרצלציה, בואו לא ניכנס לזה עכשיו. אז זה פרצלציה, הבנתי. הם טענו שזה זוטי דברים. עכשיו, אתה שואל אותי, זה חמור מאוד. זה חמור מאוד, כי זה חוסר דוגמה אישית. אוקיי, טוב, הנה אמרתי. אז זהו, חמור מאוד טוב. חמור, אז בואו נמשיך. אתה בודק את השופטים העליונים, ושוב אני אומרת, אי אפשר שלא להתרשם מהעבודה שאתה עושה. באמת, באמת. אבל אתה בודק רק את השופטים שמבחינתך מזוהים עם השמאל. אתה לא בדקת את האחרים, יש עוד שופטים שמרניים הרבה יותר, בבית המשפט העליון אתה לא נוגע בהם. ולכן זה גם מציג אותך כמי שבא מפוזיציה, והנה אולי זה סוג של ניגוד עניינים, אתה בא מפוזיציה ורואה דרך פריזמה אחת את כל העניין הזה. תראה, זה קטע נורא מעניין הדבר הזה. לפני 10 ימים התראיינתי, ציטטה לי ליפקין שלך, הקמיתה שלך, שמעתי ממנה את אותה הערה. גם היא חשבה אותה, אם אני עושה את הדברים האלה מפוזיציה, ואני רוצה לבקש ממך להיות אפשרה, יעל, ולענות לי, מה הסיכוי שתשאלי את רביב דרוקר פעם, האם יכול להיות שעורך תחקירים על נתניהו כי הוא שמאלני? שמעת פעם שאלה כזאת? לא, חבל שלא שמת את התשובה. איזה תותח קלמן, זה פשוט, קור הרוח. היכולת לשמוע את השאלה, לענות תשובה, בלי להתלהם, בלי לצעוק. אני כבר הייתי זורק עליה שמה, אני לא יודע מה כאילו. חבל שלא שמת את התשובה שלה. היא ענתה? לא. לא הייתי שואלת אותה שאלה את רביב דרוקר. נכון. יעל דן, רואים לה. נכון, היא אמרה את האמת. נכון, אבל רואים לה עכשיו, רואים לה, וזה פשוט מגוחך הדבר הזה. זו הבעיה הגדולה של העיתונות הישראלית באופן כללי, והיא קיימת כבר הרבה שנים. לא, אני מצטער להגיד שאתה יושב, לפחות למראית עין, שאתה יושב בבי-בי-סי, או אתה יושב בזה, אתה, האנשים שם מגישים את החדשות, או תחליט, אתה רוצה להיות לבנטיני? לא, זה בדיוק שאנחנו לבנטינים גם בעניין הזה, אנחנו מעמידים פנים של עיתונות, יעני, אובייקטיבית. לא, אבל הרעיון כולו הוא מאוד לבנטיני. אבל הכל כל כך מוטה, הרי מלכתחילה, כל כך מוטה, ויש לך אדם אחד, דווקא כל העיתונים, אדם כמו ליבסקינד, הוא בדיוק העיתונאי הטוב. ממש. הוא עיתונאי פשוט, עיתונאי טוב. ואז מאשימים אותו וזה, הוא טוב, הסימן שהוא ימני. זאת אומרת, זאת הבעיה. רובם של העיתונאים העמותים, שמאלה, הם פשוט עיתונאים גבוהים. אגב, זה נכון. הוא טוב, סימן שהוא נמני, זה נכון. הוא טוב, הוא ימני. סימן שהוא ימני, זה נכון. טוב, מה אתם רוצים? הוא שאל שאלה אמיתית, הוא שאל שאלה נכונה. היא ענתה לו, אני לא מבין מה אתם רוצים. לא, לא, אבל תראה, אנחנו לקחנו קטע מהרעיון. בסוף צריך לזכור, אנחנו מדברים פה על שורת תחקירים של קלמן, שהאחרון בכלל, אתה יודע, מסמר שיער, על זה ששופטים עליונים משקרים. לא, הם לא, הם לא. מה לא, מה לא, מה לא, מה לא. אתה קראת אותו בשבת? כן, ואתה לא מציג את זה נכון. אתה לא מציג את הדברים נכון. הוא לא אמר שהוא באמת. לא אמר שהוא ראשון משקר. הוא אמר ראשון. הוא אמר אני. הוא אמר ימספר ציפורים. אז היא אומרת לו, אז יעל דן אמרה לו, ולא יכול לדון בעניין של חיות. ואני רוצה להגיד לך משהו. לא, אתה מדבר אחי, זה לא... לא, אבל אני אגיד לך משהו. יעל דן אמרה לו, איך אתה כותב על שופטים עליונים, על שופטת עליונה או נשיאת בית המשפט, שהיא מספרת ציפורים? אתה יודע למה הוא אמר מספרת ציפורים? זה לא להגיד שהיא משקרת. זה לא מה שהיא אמרה לו. עכשיו תראו, אני כבר אמרתי את זה 1,000 פעמים פה. אני הייתי עוזר משפטי. אין שום כלל שאומר שעוזר משפטי לא יכול להופיע בפני אותו שופט שופט. אבל זה לא רק זה, זה לא רק זה. רגע, עכשיו רגע, עכשיו רגע, בא קלמן, אלא עוד שורה של דברים. בא אורי שוהם, בדק, אגב, אני... אבל אורי שוהם, הנשיאה מינתה אותו, והוא בודק את הנשיאה, נו באמת. אבל הוא מינתה אותו, מה פתאום? מה לא, היא המליצה למנות אותו. אני רוצה להגיד, א', הוא לא בדק כלום, וקלמן הוכיח את זה ברעיון. ב', מה שאמרת עכשיו זה חמור מאוד, שמת לב למה שאמרת, אני הייתי עוזר משפטי, אין לי בעיה להופיע בפני שופטים, למה מה קרה? המזכירה שלי במשרד, המתמחה שלי, העורך דין שעובד אצלי, יכול להופיע לפניי אם אני אהיה שופט בשום פנים ואופן לא, זה ניגוד עניינים. זה רעיון, דבר שלישי, זה רעיון מדהים של קלמן, צריך לשמוע את הכל שם, לראות איך היא, כל תשובה הוא נותן לה, ואז היא אומרת, לא, לא, אל תעייף, אל תעייף את המאזינים. והדבר בסוף, אחרי הכל, אחרי הכל, בעיניים המשפטיות שלי, אחרי שהוא אומר דברים שתצלנה אוזניים, אתה שומע את הדברים האלה ואתה אומר ככה בית משפט, אני לא מתנהל, ואז היא אומרת, לא.
אבל הסגנון, ככה לדבר, להגיד שהיא מוכנה. זהו, משהו נשאר על זה. הנקודה היא, ברגע שמישהו מטיח ביקורת שהיא לגיטימית, טובה, עניינית, אז תוקפים אותו, כאילו, איזה מין עיתונות זו? לא, אבל זה שוב נוגע, סליחה, עוד אל תחלוקו שנייה. לא, מה זה? זה הנקודה היא שוב, עיתונאי תוקף עיתונאי על זה שהוא ביקורתי? זה כמו האייטם הקודם עם הפרקליטות, שיש אנשים שפשוט מותר להם כי הם לא בפוזיציה, אתה מבין? השופטים העליונים לא יכולים להיות בפוזיציה. כי מה שהם אומרים, זה כזה ראה וקדש. תודה רבה. לא, נסור לשאול שאלות, אני לא מבין. ועכשיו, תיק תקשורת. אוקיי, טוב, ביני, אתה היום צייצת את הדבר הזה, תסביר לנו מה אנחנו רואים פה. אנחנו רואים פה בעצם גם את המבשר, שהוא ככה יותר של אגודת ישראל החסידית, וגם את תד נאמן, שהוא יותר... תעלו את זה טיפה, אנחנו לא רואים את הלמטה, את החתימה למטה במוניטור. עזבו שנייה, הרעיון הוא שבסוף מועצת חכמי התורה נמצאת בסוף. אי אפשר לזה, נו, אבל לא רואים את זה, היא למטה, חתומה למטה. במוניטור הזה לא רואים את זה. אולי בבית רואים את זה. זה שלא רואים את זה, זה עוד יותר טוב, כי זה ממחיש את הנקודה הכי טוב. אוקיי, אז מי שלא רואה את זה במוניטור, שידע שמועצת חכמי התורה, כלומר, המועצה הספרדית, כן? של ש"ס. היא נמצאת למטה, מתחת לאשכנזיות, שנמצאות מימין ומשמאל. או שנמצאת תמיד מצד שמאל. זאת אומרת, תמיד הספרדים. עכשיו, חבר שלי שהוא חרדי, הוא, אתה יודע, דיברתי איתו על זה היום קצת, הוא, אני לא אזכיר את שמו, כי הוא לא ביקש, אבל הוא אמר, תשמע, בגלל זה אני לא מכניס את העיתונים האלה הביתה, אני כבר מעדיף להכניס דה מרקר, הארץ דה מרקר, לא עלינו, אני מעדיף להכניס את הארץ. למה? כלומר, כי מה הילדים שלי קולטים? מה המסר? מה קורה כאן? הם קולטים שהם סוג ב', זה מה שהם קולטים. קודם כל, יישר כוח על הציוץ, ללי. יפה מאוד, כל הכבוד. אז תעקוב אחריי. לא, רק אני אומרת שגם טלי חירותי מדברת. די, זה היה סרקזם, נשמה, די, לא, אבל יש יצרים. ופה זה בעיית דפוס. לא, אבל... צריך לומר, יש גזענות בציבור החרדי. בטח, מה? זה הכי חמור. קשה מאוד, קשה מאוד. ואתה צודק, וכל הכבוד לך שהפנית את תשומת הלב, רק שאל תגיד, תמליץ לקנות כאן דה מרקר וארץ. עד כאן. כן, כן, יש מוסף ספרותי נהדר בארץ, שיכול להיקרא גם בבתי הכנסת בשבת. נכון. א', המוסף הוא באמת נהדר. אתה רוצה לא להוסיף משהו על מה שראינו כרגע? טוב, לא, אני מוכרח לומר להחריף את זה, שהגזענות נגד הספרדים הרבה יותר גרועה במגזר החרדי מאשר במגזר... זה נכון. בעניין של מוסדות, ללימודים, כל הדבר הזה. נכון, נכון. עם כל אהבתנו לחרדים, צריך להגיד שבזה יש להם עוד הרבה מה ללמוד, הם צריכים להתבייש על הגזענות הזאת. זאת האמת, אין מה לעשות. טוב, יאללה, פרסומות. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ואנחנו מתקרבים ל-10, אז בואו נזדרז ונמשיך. פלסטין, انا بدي اشوف من خلال هذا الفيديو عدد محبين فلسطين. بدي بس تكبس لايك اذا بتحب فلسطين. ما بتحب فلسطين؟ اطلع من الفيديو عادي. بس هذا الفيديو بس عدد محبين فلسطين اللايكات. انا هاي اسرائيل ما بحبها. التجارة اللي بتجي منها مصاريها حرام. טוב, זה לכאורה, בדואים במדי צה"ל, עם נשק, שהם חיילים של צה"ל, והם מדברים נגד צה"ל. לא מאמינה. אני פשוט לא מאמינה בזה. אני חושבת שזה סתם. לא, זה מה, עולה בטיקטוקים שבטיקטוק... מאמין, בטח שמאמין. שוב, לא כל הבדואים, יש הרבה שהם נאמנים למדינה והכל בסדר. אבל לצערנו, מה ש... בוא, אנחנו לא רוי בוי, בוא. לא, לא, יש כאלה, יש מתוכם כאלה שהם אנטי-מדינה ושונאי ישראל, ויש כאלה מתוכם שרוצים להרוס את המדינה הזאת. אבל אם הם התגייסו, פעם היו מתגייסים, תמר. פעם היו מתגייסים הרבה בדואים. זה השתנה, הם כמעט לא מתגייסים. אבל הוא מתגייס, זה בן אדם שהוא חייל, הוא התגייס. זה משהו שנראה לי מוזר כזה. אם הוא התגייס כבר... אתה תופתע שיש כאלה. אז תראו, אני... מרכין את הראש לפני מישהו שמתגייס, ונותן לו עד שלא יוכיחו לי את ההפך, את הזה, אז אני לא... מסכים, אבל יש גם חיילים שמכרו אמצעי לחימה לאויב. בסדר, אוקיי. בסדר, ויש כבר חיילים... אני מסכים, אני לא אומר כל הבדואים, אתה לא שמעת אותי כנראה, לא כל הבדואים, אבל אחד כזה צריך לשבת בכלא, אגב, גם אם הוא לא חייל, שישב בכלא. אני, סליחה, אני חוש העיתונאי שלי יוצא פה, אני לא חושב שיש פה דל של ראייה, אני מטיקטוק לא חושב שטיקטוק זה תחקיר, שיביאו ראייה. אם זה היה אבל מתנחל, אז אתה יודע. זה
חס וחלילה. אתה יודע, סליחה, מה שאתה אומר עכשיו זה ממש חוצפה ומזה מגיע. זה דיבה לדעתי, תתבע אותו. יאללה, קדימה, לך זה. הוא כבר יהיה עליי פעם, אתה זוכר שיהיה עליי, ביום אחד עליי, על אביגדור ליברמן, על נראה לי, על מי זה יודע, על עמית סגל? ליברמן תבעתי אותו. אביגי, הוא עשה הרבה כסף. ליברמן תבעתי אותו. לא, אבל ביום הזה שעשית את זה, יש משפט. רגע, בן גביר, ביום הזה שיימת על כולנו, אז זוכרות שכתבתי לך, תעשה איחוד דיונים, שחרר אותנו דיון אחד. למה, הנה, יש סתיו שפיר, ליברמן, עכשיו גלעד בן אייל. אתה רצית לסיים את דבריך? לא, רציתי לסיים, נגיד, תראו מה, חס וחלילה, אם זה היה נאמר אוקיי, אז בואו נמשיך הלאה. בסדר, נקבל את הדברים. יאללה, בואו נמשיך. I'm not trying to quiet your voices, actually. So I don't want to say that in an improper way. I just haven't had the time to word it in the most elegant way possible. So that's a Stephen move. When Harriet Tubman... Well, Harriet Tubman never actually freed the slaves. She just had the slaves go work for other white people. טוב, קניה ווסט מתמודד לנשיאות בארצות הברית. אני לא מכיר אותו, כלומר, יכול להיות שנתחיל שירים שלו, אבל מי הוא, כאילו, מי זה? מי זה? מי זה האיש הזה שכאילו, אני מבין שהוא גיבור תרבות, אבל סליחה שאני בפרובינציה. לא מכיר את כולם שם. בלבנט. מי זה דונלד טראמפ? מי זה דונלד טראמפ? בלבנט. לא, אבל בסדר, גם אחרים היו אנשים אלמונים. דמיין על אנריקו מסיאס. כן, אבל זה די קוריוז, לא? דונלד טראמפ? זה לא זאת הדבר הזה. זה לא, לא, אני, אמנם זה נראה הכל מצחיק כזה מגוחך, אבל באמריקה יש המון דברים מגוחכים, שקורים ובסוף מתממשים. גם ברק אובמה, כאילו, אוקיי, ברק אובמה אמנם גם. לא, מה ברק אובמה? ברק אובמה היה בארבע. בסדר, אוקיי, אז הנה, ורייגן היה שחקן בהוליווד ונהיה, נו, בסדר. אני אומר, תראה, עם כל הכבוד, הרי הוא ברור שהוא רוכב על הגל הפופוליסטי של טראמפ. עם כל הכבוד, מי זה היה? טראמפ הוא מיליונר, אתה יודע, מיליונר שעשה נדלן, בחיים שלו לא היה ב... אתה יודע, סנאטור, לא עשה שום דבר. היה כוכב. כן, היה כוכב, היה מיליונר שנגיש לציבור. כוכב ריאליטי. נכון, מיליונר שנגיש, הרי בדרך כלל המיליונרים לא נגישים. אז הוא היה מיליונר שנגיש לציבור, וזה היה סוד קסמו. קניה ווסט, אותי מעניין לדעת אם קניה ווסט יהיה נשיא ידידותי לישראל, האם הסיפוח שלכם יהיה איתו, זה מה שמעניין אותי. הסיפוח שלנו כנראה... הסיכוי הוא קלוש, הסיכוי קלוש שהוא... מה? במשמרת של ביבי? לא, איך יכול להיות? תראו, אני מנבא שטראמפ ימשיך... מה, במשמרת של ביבי? טוב, בסדר, יאללה, בסדר, קניה ווסט הבנו. בואו נמשיך הלאה, עוד אחד, תנו לנו עוד אחד. מצייץ. מצייץ, דיירקט פולס של צוריאל ומומו, האם שירת ההמנון הלאומי היא תנאי הכרחי לקבלת סרט הקפטן של הנבחרת? לא פחות מ-68% מהישראלים חושבים שכן. מה אתם אומרים? בטח שכן. כן, אבל יחד... אני, למרות שאני לא מבין כלום בספורט, אבל ההמנון, אני יודע שוב, צרפת אצלי זה הדגם. הרי בצרפת היה סקנדל גדול כשמישהו לא שר את ההמנון במונדיאל. זאת אומרת, ההמנון זה א' ב', שירת ההמנון היא א' ב', וכך צריך להיות. לא צריך אפילו לחשוב למה, ככה. אני מסכימה, אבל בחיית רבק רק שידע לשחק כדורגל וידע לנהל את הנבחרת. זה תנאי שני שנראה לי יותר הכרחי. זה מה שרציתי להגיד. בסדר, אבל זה לא סותר. בני אמר, אני לא מבין בספורט, רוצה להגיד לך, גם הם לא ממש מבינים את זה. לא, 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 לא. ללי, סליחה, כאילו, ברור שמדובר פה על כדורגלנים. השאלה הייתה נותן את סרט הקפטן. למישהו שכשעומדים ושרים את ההמנון, הוא לא שר את ההמנון. לא, ברור שכן, ברור שכן. אני רק אומרת שבסדר. תוכל לשיר את ההמנון. שישיר את ההמנון, הם צריכים לנצח. אני אחזור על דעתי. זה רק ספורט. לא יקרה פה שום דבר אם נהיה טיפה סובלניים. מה הקשר לסובלניים? די, כפרה. מה הקשר לסובלניים? למה שהוא יהיה סובלני וישיר? שהוא יהיה סובלני וישיר? כן, ערבי ישיר נפש יהודית ביה. כן, בסדר, נו. הוא בוודאי שישיר. למה הצרפתים צריכים לשיר את המרסייאז? למה בארצות הברית עומדים להמנון ומכבדים ופתאום כאן לא? שיש לך צפון אפריקאים בנבחרת הצרפתית. ברמאללה שישחק. מה הסיפור? אפשר לדבר כי ארצות הברית היא מדינת כל אזרחיה ופה זו מדינת לאום ויש פה סכסוך לאומי. צרפת היא מדינת לאום, צרפת היא מדינת לאום, ויש הרבה מאוד אנשים. לא שואלים אותך. בטח ששואלים אותך. רגע, צרפת, גרמניה, הם מדינות לאום שיש בהם. אחלה ביברס, אני אומר לך, אל תשאיר, אתה לא רוצה ביברס, אני מאחורי. ברמאללה. מצלמה אליי, בבקשה. פרסומות. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז יאללה בואו נתקתק.
היום דיווחנו בדמרקר על דיון מאוד מעניין במקום האהוב עליכם בגץ. באו המעסיקים ושאלו האם הם צריכים לשלם את דמי המחלה לחולים שנמצאים בבידוד, הרי המדינה הזאת שקופה עליהם. ואני אומר לממשלת ישראל ולראש הממשלה, במקום לחלק פה שטרות מהאוויר סתם ככה לאנשים, תקים קרן לעסקים האלה ותגיד להם את דמי המחלה המדינה שקפתה על העובדים בידוד, תשלם. בשבת האחרונה היינו בצפת, טיילנו, נהננו, התפללנו תפילת קרליבך והרגשנו את הקדושה. אבל על השמחה איבה, כאחד של ילדה שאיבדה את ההורים שלה וחיכינו וחיכינו ואשתי הצדיקה הלכה וחיפשה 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 ובסופו של דבר אחרי שעתיים או שעה וחצי ההורים נמצאו לא טוב, אל תשאירו את הילדים לבד. אני עצוב, יום עצוב בשבילי כי ביום שישי ב-24 לשביעי איה סופיה, הכנסייה, מסגד ומוזיאון, תהפך בחזרה למסגד בצו של ארדואן, וזה עצוב שכך קורה באיסטנבול, העיר שאני כל כך אוהב. שנה שעברה, באמצע הקיץ, שעוד יכולנו לטייל בכל רחבי ארץ ישראל היפהפייה, רצינו להיכנס לקיבוץ ניר דוד. כדי לטבול בנחל האסי המדהים ביופיו. אממה, אי אפשר להיכנס לתוך קיבוץ ניר דוד אם אתה לא תושב ניר דוד, או שהוזמנת על ידי מי מתושבי ניר דוד. ולכן אנחנו לא יכולים להיכנס, ואף אחד מתושבי בית שען הצמודים לניר דוד לא יכולים להיכנס לאסי. הגיע הזמן לשים סוף לעוול הנורא הזה. תודה רבה שהייתם איתנו, תם הטקס, תודה לאיתמר בן גביר, תודה ללי דרי, תודה לבני ציפר, תודה לבני אשכנזי, תודה לכם שם בבית. אנחנו נהיה פה בעזרת השם גם מחר בשעה 9, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח בכיכר גורן בפתח תקווה. ערב טוב בועז.